אנחנו נלמד ביחד שיחה בליקוטי שיחס חלק י' ד' ראי א' עמוד 45. השיחה מדברת על הציווי בפרשתנו שלא לאכול דם. רש"י מביא בזה שני פירושים, דעת רב יהודה ודעת רב שמעון בן עזאי. אנחנו נלמד בשיחה את הצריכותה של רש"י להביא בפשוטו של מקרא גם את דעת רב יהודה וגם את דעת רב שמעון בן עזאי, ונראה איך שהשיטות שלהם הולכים לשיטתיו בנושאים אחרים. שיחה מאוד מעניינת בפשוטו של מקרא, איך שהרבי לומד מהשינויים של דברי רש"י, מהספרי, שזה לכאורה בפשטות מקור דברי רש"י, את שיטת רש"י בפשוטו של מקרא, מדוע הוא שינה כמה פרטים מהספרי, שבזה מתבאר הצריכותא בשני הפירושים וקדימת הפירוש הראשון של רבי יהודה לפירוש של רבי שמעון בן עזאי. הפסוק אומר בפרשתנו, רק חזק לבלתי יכול אדם, כי הדם הוא הנפש. רש"י מעתיק את המילים רק חזק לבלתי יכול אדם ואומר כך, ממה שנאמר חזק, הרי המילה חזק זה מילה די נדירה בתורה בנוגע לציוויים, לבלתי יכול אדם, ממה שנאמר חזק, למד שהיו שטופים בדם לאוכלו. לפיכך הוא צריך לומר חזק, דברי רבי יהודה. מזה שהפסוק אומר חזק, אתה לומד שהם היו שטופים בדם, לכן צריכים עזרה חזקה שלא יאכלו דם. רבי שמעון בן עזאי אומר, לא בא כתוב אלא להזהירך ולמדך. עד כמה אתה צריך להתחזק במצוות? אם אדם שהוא קל להישמר ממנו, שאין אדם מתהווה לו, הוא צריך לחזקך בעזרתו, קל וחומר לשאר המצוות. רבי שמעון בן עזאי אומר כיוון אחר לחלוטין. אם דם שזה כל כך קל להישמר ממנו, שאין אדם מתהווה לו, ובכל אופן הפסוק מזהיר אותך ומלמד אותך ואומר לך חזק, מזה תבין ותלמד קל וחומר לשאר המצוות. מדוע רש"י מביא כאן את שני הפירושים? מה קשה בפירוש הראשון של רבי יהודה, ומה קשה בפירוש של רבי שמעון בן עזאי, ומדוע הוא מקדים את דברי רבי יהודה? כלומר, לפי רבי יהודה, עם ישראל היו באותו תקופה שטופים בדם. לפי רבי שמעון בן עזאי, מה פתאום? זה קל מאוד להישמר. בכלל, שיטתם הרי לכאורה זה מחלוקת במציאות. מהפך מן הקצה אל הקצה. לפי רבי יהודה היו שטופים בדם, ולפי רבי שמעון בן עזאי, קל להישמר ממנו שאין אדם מתהווה. איך יכול להיות כזו מחלוקת במציאות שלכאורה היא מן הקצה אל הקצה? שמעיינים בדברי רבי שמעון בן עזאי, לפי איך שרש"י מצטט אותו, רבי יהודה אומר שהיו שטופים בדם. רבי שמעון בן עזאי אומר שאין אדם מתהווה. כלומר, יש שטופים ויש האדם לא מתהווה. רבי שמעון בן עזאי לא אומר שלא היו שטופים. הוא אומר יותר מזה, שאפילו אין אדם מתהווה. נקודה מאוד מעניינת, בהמשך פרשתנו, על הפסוק למען יתב לך, רש"י אומר, צאו למד מתן שכרן של מצוות, אם הדם שנפשו של אדם קצה ממנו. על אחת כמה וכמה, כאן אנחנו רואים גדר אחר, שנפשו של אדם קצה. כלומר, יש לנו פה ג' לשונות, שהיו שטופים בדם, יותר נמוך ורחוק מזה, שהאדם לא מתהווה לזה, עוד יותר רחוק, שנפשו של אדם קצה. כלומר, לא רק שהוא לא מתהווה, הוא גם מואס בדברים. איך אפשר כזה הבדל, שאדם מואס, שאדם לא מתהווה, או שאדם שטוף? כאן רש"י לא מביא, בנוגע לרב שמעון בן עזאי ורב יהודה, את הלשון שאדם קצה ממנו, שאדם ניגל בזה. הוא מביא רק שהיו שטופים לדעת רבי יהודה, ולדעת רבי שמעון בן עזאי שאין אדם מתהווה. שנראה את הספרי בפנים, נבין את הדברים ביתר שאת. הספרי אומר בדברי רבי יהודה
שהיו שטופים בדם קודם מתן תורה. רש"י משמיט את המילים קודם מתן תורה. זה השמטה שהיא השמטה מאוד בולטת והפך דברי הספרי. ולכאורה, אם רש"י היה מביא את דבריו כדברי הספרי, שהיו שטופים בדם קודם מתן תורה, היינו יכולים לבאר את דברי רב יהודה ורב שמעון בן עזאי, שאין זה מחלוקת במציאות. רב יהודה מדבר על המצב שהיה לפני מתן תורה, שבאמת מכיוון שהיו במצרים היו שטופים בדם. וכאן רב שמעון בן עזאי מדבר בספר דברים, שזה אחרי 39 שנה, ואחרי שהם כבר כמה וכמה עזרות דיברו איתם על הדם בספר ויקרא כמה פעמים, אם כן כרגע אין אדם מתווה. זאת אומרת שאם רש"י היה מביא את דברי הספרי ככתבם וכלשונם, היה לנו מאוד מובן רב יהודה ורב שמעון בן עזאי. רב יהודה מדבר על הזמן שקודם מתן תורה, ורב שמעון בן עזאי מדבר אחרי 39 שנה. ורש"י בכל זאת משמיט את שקודם מתן תורה. כלומר, שלפי דברי רש"י בפשוטו של מקרא, המצב העכשווי אחרי 39 שנה הם עדיין שטופים בדם, ולכן רש"י משמיט את המילים של הספרי קודם מתן תורה. נקודה מעניינת, רש"י מעריך בדברים, ממה שנאמר חזק אתה למד. בספרי כתוב בקיצור, מגיד שהיו שטופים בדם. מדוע רש"י אומר ממה שנאמר חזק? בדברי רבי שמעון בן עזאי, בספרי כתוב מה דם שאין בכל המצוות קל ממנו, רש"י מוסיף שאין אדם מתווה לו. כלומר, לא רק שזה קל, אלא גם שאין אדם מתווה. אולי היה לרש"י גרסה אחרת, אבל מזה שרש"י בחר בגרסה הזו, סימן שבגרסה הזו יש לימוד. כדי להבין את הדברים, צריכים להסתכל מה היה כאן כפשוטם של דברים, כפי שהרבה ממשיך בסעיף ג'. הרי עם ישראל הוזרו כמה פעמים בנוגע לאכילת דם. מתחיל מספר ויקרא, מובא כמה פעמים האיסור על אכילת דם. באף מקום בספר ויקרא לא מוזכר הלשון חזק. כאן בפרשתנו בספר דברים מובא חזק. שאלת השאלה בפשוטו של מקרא, עם ישראל נמצאים כבר קרוב ל-40 שנה לאחר היציאה ממצרים. כאן מזכירים חזק? ובפרשת בספר ויקרא שנאמר בסמיכות לזמן שהם יצאו ממצרים לא נאמר חזק? מזה לומד רש"י בפשוטו של מקרא, ממה שנאמר חזק כאן בפרשתנו, אתה למד שהם היו שטופים בדם גם אחרי 39 שנה. כי אחרת איך יכול להיות שלאחר 39 שנה בפשוטו של מקרא כאן נאמר חזק, ובפרט שלפני זה נאמר כי תאווה נפשך לאכול בשר וכולי. מדובר פסוק לפני זה על תאווה של הנפש לאכול בשר פעמיים. זאת אומרת שעדיין מצד איזה סיבה הם היו שטופים בו שנים רבות גם לאחר צאתם ממצרים. אחרת הפסוק לא היה אומר כאן חזק. ממה שנאמר כאן חזק, סימן שהיו שטופים בדם. נשאלת השאלה, איך זה יכול להיות? נמצאים כבר אחרי 39 שנה, וכמה פעמים הוזרו על זה, ומדובר פה לכאורה על דור שהם בנים, איך יכול להיות שהיו שטופים בדם אחרי קרוב ל-40 שנה? על זה רש"י אומר דבר מעניין. יכול להיות מצב שאדם לא מתווה לדבר, יכול להיות מצב שלפעמים אפילו אדם מואס בדבר, ובכל אופן בפועל הוא שטוף בדבר. שטוף הכוונה לומר בנוגע לפועל. מתווה או נפשו קצה זה הרגש הלב. יכול להיות מצב שאדם לא מתווה לדם, ולפעמים יכול להיות שאפילו הוא מואס בזה, ובכל אופן הוא עדיין אוכל דם. מדוע? מפני טעמים צדדיים. הוא מאמין שיש בזה סגולה, או מאמין שיש בזה רפואה, או שהוא יתרגל בזה. למרות שבעצם זה קל להישמר מזה ואדם לא מתווה,
אבל מצד איזה סיבות צדדיות. ולכן בעצם אין כאן מחלוקת במציאות בין רב שמעון בן עזאי לרב יהודה. אין כאן סברות הפוכות, כי יכול להיות שאדם לא מתווה לדבר, כמו שאומר רב שמעון בן עזאי שאדם לא מתווה, ובכל אופן בפועל הוא שטוף בגלל טעם צדדי. למה רש"י מוסיף בדברי רב שמעון בן עזאי שאין אדם מתווה לו? משני טעמים. רש"י אומר קל להישמר, ולמה קל להישמר? כי אין אדם מתווה לו. זאת אומרת בטבע האדם, מצד טבע האדם קל להישמר מדברים כאלו, אדם לא מתווה. אבל בפועל הם היו שטופים בגלל טעמים צדדיים. נקודה שנייה, למה רש"י כאן מביא דווקא שקל להישמר, ורש"י לא מביא כאן שאדם מואס בדבר? כי אם נאמר שאדם מואס בדבר, הדעות של רב יהודה ורב שמעון יהיו רחוקות מאוד. זאת אומרת, תהיה כאן מצב שאדם מואס בדבר, אבל מפני טעם צדדי הוא מתנהג בזה בפועל. כדי שהדעות לא יהיו כל כך רחוקות מהמציאות, רש"י משמיט כאן את העניין שאדם מואס בדם. רש"י אומר קל להישמר ממנו, ובכל אופן מזהירים על דבר, מכיוון שלפעמים יש לאדם סיבות צדדיות שהוא שטוף בדבר, למרות שבעצם הוא קל. אנחנו מכירים הרבה פעמים בדברים שאנחנו שומעים שאחרים שטופים בזה, אתה אומר זה הרי כל כך קל להישמר, אבל בגלל שהוא התרגל לזה או שהוא מאמין בזה מטעם צדדי, למרות שבעצם הדבר הוא קל ואנשים נורמליים לא מתאבים לזה, והרבה אנשים אפילו קצים בזה, אבל אדם מטעם סיבות צדדיות, התמכרות וכדומה, אדם שטוף בדבר, למרות שבעצם אם דנים על הדבר, הדבר הוא קל להישמר. כלומר, רב שמעון בן עזאי מדבר על המהות של הדבר. המהות של הדבר קל להישמר, ויותר מזה אנשים לא מתאבים לזה, ולפעמים גם אפילו מואסים בזה, אבל בפועל הדברים היו שהם השתמשו בדם. לפי זה אנחנו מבינים את הצורך בשני הפירושים של רב יהודה ורב שמעון בן עזאי. לפי הפירוש הראשון, הקושי בפירוש של רב יהודה להגיד שהם היו שטופים בדם, אם הם היו כל כך שטופים בדם, למה בספר ויקרו לא כתוב חזק? אז זה הקושי בדברי רב יהודה שאומר שהיו שטופים אחרי 39 שנה. תכתוב חזק בפרשס ויקרו. מה אתה כותב חזק רק בדבורים אחרי 39 שנה? עוד קושי בדברי רב יהודה, אם הם הזהירו אותם כל כך הרבה פעמים על הדם, זה לא הועיל לגמרי? ואחרי 40 שנה עדיין נשארו באותו הרגל שהיו שטופים בדם אחרי כמה וכמה אזהרות? ובפרט שמדובר לאחרי שמתו כל העם היוצאים ממצרים, הבנים שלהם שנכנסים לארץ ישראל שטופים בדם גם אחרי כמה אזהרות? לכן בדברי רב יהודה יש קושי גדול בהבנת תוכן העניין, לומר שבני ישראל הדור השני אחרי 40 שנה היו שטופים בדם, ובזמן שבויקרו לא נאמר חזק. זה הקושי בדברי רב יהודה. לכן רש"י חייב לומר את דברי רב שמעון בן עזאי. מה קשה בדברי רב שמעון בן עזאי? רב שמעון בן עזאי אומר שכל מה שכתוב כאן חזק, זה בעצם לומר מה אדם שקל להישמר ואדם לא מתאווה, מזה תלמד למצוות אחרות. זאת אומרת שהדם שנכתב כאן הוא רק כהקדמה למצוות אחרות. לומר שהפסוק אומר חזק כאן וכוונתו כמה צריכים להתחזק במצוות אחרות, בפשוט של מיקרו זה דוחק. הפסוק אומר לך כאן חזק, רק חזק לבלתי יכול לסדום. לפי רב שמעון בן עזאי לא, אין מה לומר חזק בנוגע לדם. קל לאדם להישמר ממנו ואדם לא מתאווה. אז למה כתוב חזק לפי רב שמעון בן עזאי? ללמד על מצוות אחרות. אז לכן כתוב פה חזק בפשוט של מיקרו. ובפרט שלפני זה כתוב בפירוש כי תאב נפשך לאכול בשר, בכל אבת נפשך. כמה פעמים כתוב בפסוקים לפני זה, ומיד בהמשך כתוב רק חזק לבלתי יכול לסדום. אז משמע שהיה עדיין כיסה ונפשך. היה פה תאווה של הנפש גם אחרי 39 שנה. לכן רש"י מביא את הפירוש הראשון כפירוש ראשון, כי אם לומדים את הפסוק כפשוטו,
שכאן כתוב חזק, ולפני זה כתוב כי תאב נפשכו, משמע שבפועל מאיזה טעמים צדדיים הם עדיין היו שטופים בדם, ולכן היו צריכים גם כאן לומר חזק, למרות שזה אחרי 49 שנה, לפי, אם צמודים לפשוטו של מיקרו, הדעה של רב יהודה הרבה יותר מובנת מדעתו של רב שמעון בן עזרא. אם מדברים על התוכן העניין באופן כללי, אז רב יהודה הוא דוחק. לומר שאחרי 40 שנה עדיין היו שטופים בדם זה דוחק. זאת אומרת, אם ניקח את רב יהודה ורב שמעון בן עזרא, רב יהודה נצמד למילים, ומהמילים הוא אומר כתוב חזק, ולכן רש"י אומר ממה שנאמר חזק, פשוטו של מיקרו, ורב שמעון בן עזרא אומר כללות העניין והתוכן. 40 שנה ודור שנכנסו לארץ ישראל שעדיין שטופים בדם, שבעצם במהות זה דבר שקל להישמר ממנו, לכן הוא לומד שזה רק לימוד בנוגע למצוות אחרות. אז יש פה פשוטו של מיקרו, כאן במקום, דברים ככתבם, ויש פה תוכן בכללות העניין. עכשיו מובן מדוע רש"י מביא את שם בעל המאמרים. כשאנחנו מסתכלים על דעת רב יהודה במקום אחר בפרשתנו, כתוב בפרשתנו, לא תאכלו כל נבלה, לגר אשר בשעריך תתננה ואכלה או מכור לנוכרי. הגמרא בפסחים מביאה מחלוקת בין רב יהודה לרב מאיר, האם דברים ככתבם או כמשמעם. רב יהודה אומר תדייק, לגר אם יש נבלה תיתן לו במתנה ולנוכרי תמכור. רב מאיר אומר לו, אפשר גם זה וגם זה, גם נוכרי וגם גר, אפשר גם למכור וגם לתת מתנה. זאת אומרת שרב יהודה לשיטתו, שהוא נצמד למילים איך שהם כתובים, דברים ככתבם, לגר תיתן דווקא בנתינה, לנוכרי תמכור. אומר רב יהודה גם כאן, כתוב חזק ממה שנאמר כאן חזק, דבורים ככסובום, אם כן הם היו שטופים בפועל בדם. לאידך, בן עזאי, הפשוטים בן עזאי, אנחנו רואים אצלו בבאובס, הוא אומר, בן עזאי אומר, אבי רץ למצווה קלה כבחמורה, הוא בורח מן האווירה שמצווה גוררת מצווה, והאווירה גוררת אווירה. זאת אומרת שבן עזאי לומד שיש לרוץ אפילו למצווה קלה ולברוח מהאווירה. ודבר שני, בן עזאי לומד שמצווה קלה מביאה לקיום מצוות אחרות, גוררת מצווה, והאווירה להפך. גם כאן אומר בן עזאי, קל להישמר מעניין של דם, ובכל אופן יש צורך חזק בעזרתו, הברוץ למצווה קלו, וזה גורר מצוות אחרות. גם כאן בן עזאי לומד, זה נאמר האיסור בדובור קל, אבל המשמעות שלו שעל ידי זה שיזהרו בדובור קל, זה יביא גם לדברים אחרים, כמו מצווה גררס מצווה, גם פה העזרה בדם יביא לחיזוק בדברים אחרים. אז אנחנו רואים אם כן, שרב יהודה סובר בשעס דבורים ככסובום, ולכן הוא אומר חזק ככתבו, ורב שמעון בן עזאי לומד שדובור קל גם צריכים להזיר וגם צריכים לרוץ, וזה עוזר להיזהר ולהישמר בדברים אחרים. איפה אנחנו רואים אבל להפך, שרב שמעון בן עזאי לא סובר דבורים ככסובום, ורב יהודה לא סובר את העניין של לרוץ, שזה גם הצד השני. על זה הרב בסעיף ווב מביא דבר מאוד מעניין. הגמרא מספרת בברוכס על בן עזאי שהוא נכנס אחרי רב עקיבא לבית הכיסא, והוא למד ממנו כמה דברים. אמר לו רב יהודה, עד כאן העסת פניך ברבך? אמר לו בן עזאי, תורה הבין ללמוד אני צריך. לכאורה אתה צריך ללמוד? תשאל את רבך. אמר שאומר שהוא לא ידע בכלל שיש דינים בעניינים הללו, לכן הוא לא שאל. הרב אומר על המרשו, לא יזכיסי להובין, זה גוף הוא יכל לשאול את רבו רבי עקיבא, האם יש דינים מיוחדים בהנהגה של בית הכיסא. הוא רץ לראות את ההנהגה והוא למד כמה דברים. מה אנחנו רואים רב שמעון בן עזאי? שהשיטה והדרך שלו הייתה לעשות כל דבר בתורה ומצווה באופן של ריצה. זאת אומרת, הוא לא הסתפק סתם לעשות את הדברים, הוא עשה את הדברים באופן שהוא רץ עד כדי כך, שהוא רצה לראות מה יסרה, והוא לא הסתפק לשאול, אלא הוא נכנס אחריו לראות. זה השיטה שלו. רב יהודה אומר לו, מה פתאום? עד כאן העסת פניך? השיטה של רב יהודה שלא צריך להעיז.
תשאל ותלמד את הדברים ותדע את הדברים. אז אנחנו רואים שרבי יהודה לא סובר שצריכים לרוץ. הפוך, הוא אמר לו, עד כאן העסת פניך? אז יש לנו פה חיזוק שבנזי סובר את העניין של מרוצה, הברוץ, במרוצה לראות בפועל דברים שלכאורה זה מושלל, ורבי יהודה אומר לו, לא, אל תרוץ. לאידך אנחנו רואים בנוגע לרבי יהודה, שבנזי לא סובר דבורים כחסובו. איפה מוצאים כך בנקודה הזאת? בגמרא נאמר בנוגע למחשפה לא תחיה. ונאמר כל שכב מבאים ומות יומת, בגמרא בברכות. אז לומדים מזה מהסמיכות, שכמו שוכב מבאימה בסקילה, גם מחשפה בסקילה. רבי יהודה אומר לבנזי, בגלל שיש סמיכות מזה אתה לומד סקילה, לא צריכים ללמוד את זה מאוי וידוני. כמו שאוי וידוני זה בכלל המחשפים, וכתוב באופן מיוחד להקיש ולהגיד לך שכמו שאוי וידוני כתוב בפירוש בסקילה, גם מחשפה בסקילה. מה המחלוקת ביניהם? בנזי אומר סמוכים, הוא דורש בכל התורה סמוכים. סמכו מחשפו לכל שכב מבאימו, לומדים שיש פה עניין של מיסה. זאת אומרת, הפרשה בכללותה, לומדים עונש סקילה מכללות הפרשה. סמוכים, לא צריכים לימוד מפורש. רבי יהודה אומר לו, מה פתאום? מכיוון שסמכו אחד לשני לומדים, הוא אומר, צריכים ללמוד את זה ממקרא מפורש. מאיפה? מזה שאוב וידוני היו בכלל ויצאו, אז כתוב בפירוש שזה סקילה באוב וידוני, אז יודעים גם במחשיפה. אז רואים עוד פעם שרבי יהודה סובר שצריך שיהיה כתוב, בנזי סובר שצריך שיהיה, רבי יהודה סובר שצריך שיהיה כתוב בפירוש, דבורים ככסובו ובפירוש, ובנזי אומר לא, לא צריך שיהיה כתוב בפירוש, גם מכללות העניין. עד כאן דברי רש"י, הצריכותא בין הדברים, ואיך שזה הולך לשיטתי הוא, רבי יהודה שדבורים ככסובו נצמד לתוכן המילים, ורבי שמעון בנזי מדבר על כלולוס או עניין וכללות התוכן של העניין, ולכן הוא לומד שמדבר קל לומדים על דבר חמור, וצריכים להיזהר בדברים אחרים, ולומדים את זה ממצווה קלה. בסיום השיחה הרב מדבר בחסידס ביין של טרו. מה הסיבה שהתורה מזהירה שאסור לאכול דם? כי הדם הוא הנפש. הרי בבשר הבהמה נמצא הנפש, אבל יש הבדל בין הבשר שבו נמצא הנפש לדם הוא הנפש. הדם זה הרבה יותר חזק. מכל מאכל שאדם אוכל נעשה בשר כבשרו. הטבע של המאכל גורם טבע לאדם. כשאדם אוכל בשר בהמה טהורה, אז בשר הבהמה הטהורה היא לא כל כך גסה. אין שם את התוקף של הנפש הבאמיס. דבר שני, אדם לועס וזה מתעכל וזה משתנה, עד שזה נעשה דם ובשר. אבל כשאדם שותה דם, הוא שותה את הדם איך שזה דם, והדם הוא הנפש. אז פה האדם מתחבר לטבע ולנפש של הבהמה, ואז חס ושלום הוא יתהווה ויהפוך להיות כמו נפש הבהמה. כי זה לא רק הבשר של הבהמה, הוא שותה את הדם בעצמו. אז מובן רחמנא ליצלן שאלו ששטופים בדם, המידות של הנפש הבאמיס שלהם זה כמו הנפש של הבהמה ממש, וזה גם פועל ירידה במידות של הנפש האלוקית. לפי זה רש"י מדבר שני הפירושים מן הקל על הכבד. בהתחלה רש"י מדבר לשיטת רבי יהודה שהיו שטופים בדם, והוא אומר חזק. אדם צריך להיזהר בתיקין ובירור מידות הטבעיים של נפש הבאמיס, מה שהוא מרגיש שנפש הבאמיס נמצאת אצלו בתוקף. מי אומר את זה? רבי יהודה, הפעם אוידס השם, יהודה מלא שני דוי. כשאדם נמצא בתחילת עבודת השם צריך להיות עבדי של איסקפיה. הוא שייך לעניין של מידות טבעים של נפש הבאמיס, הוא צריך לברר אותם. לכן רבי יהודה שעניינו עידו ביטול איסקפיה, הוא אומר תחילת העבודה זה בו עידו הוא ביטול איסקפיה, לתקן ולברר את המידות הטבעיים של נפש הבאמיס, מה שנכנס לנו את הדום הוא הנפש של נפש הבאמיס. זה שלב ראשון בעבודת השם. רבי שמעון בנזי שהעבודה שלו היה רוצוי, כל הזמן הוא היה במרוצה לעלות למעלה מעלה, הוא אמר נפשו חשקה בתורה, כל עניין של תורה ומצווה היה אצלו באופן של ריצה והתחזקות, הברוץ לדבר מצווה, אומר לא בא כתוב אלא להזריחה במצוות אחרות. הפסוק לא בא לדבר על בירור ושינה מידסטיבים, זה שלב ראשון בעבודת השם.
אצל בן הזה שנמצא בדרגה יותר גבוהה של רוצוי, של מרוץ אל הקדושה, הוא אומר על מה הפסוק מדבר? להזיר אותך ולחזק אותך במצוות, להזיר אותך מלשון זוהר ועוד. האדם צריך להתחזק ולהתעלות, להאיר את נפשו באור אלוקי של מצוות. הוא עושה קל וחומר. אם בדבר שקל להישמע ממנו שאדם לא מתהווה, הפסוק הוא צריך לחזק אותך בעזרה. זאת אומרת, אם בדברים שאדם לא מתהווה מצד המידות הטבעיים של לב שבאמיס, והוא מובדל מזה פשוט מצד טבע מידותיו, בכל אופן הפסוק אומר שצריך להזיר אותך, אתה צריך עוד יותר להתחזק, גם בדברים שמצד הטבע של לב שבאמיס, בטבע המידות שלך ביררת וזיכחת ואתה לא שייך לזה, בכל אופן הפסוק אומר חזק, אתה צריך עוד יותר להתחזק. זאת אומרת עליך להתחזק עוד יותר באור אלוקי, לעלות מיילו מיילו באור אלוקי שיהיה אצלך בעבדול לחלוטין, שלא רק שזה יהיה הפך הטבע של המידה שלך, אלא שתהיה כל כך מונח באור אלוקי שתהיה מובדל לגמרי אפילו מטבע המידות שלך. קל וחומר לשאר מצוות, מצוות שאתה כן מתהווה לזה, בוודאי הלחס כמה וכמה שאתה צריך להתחזק ולהתעלות באופן של אבדולה ולהאיר את נפשך באור אלוקי שבדרך ימי לא תהיה בזה. זאת אומרת שרבי יהודה ורבי שמעון בן עזרא מדברים על שני שלבים בעבודת השם. רבי יהודה מדבר על הפירוש הראשון, שלב ראשון בעבודת השם, איסקפיה, ביטול, בירור ותיקון של המידות הטבעיים של לב שבאמיס, שנהיית עניין של דם והנפש בעניונים שבלתי רצוי, מידות בלתי טובות ורצויות שאדם מתהווה כנפש הבהמה. רבי שמעון בן עזרא היום מדבר על שלב שני באבד, להזיר אותך מלושן עיר וזויר באור אלוקי, שתהיה מובדל מהעניינים האלו, מרוב שאתה מאיר את נפשך באור אלוקי בעניין של מצווס, תהיה בהבדול לגמרי מטבע המידס, וכל שכמשר מצוות תאיר את נפשך באור אלוקי.